כמה פעמים אדם נכנס למקלחת בחיים שלו, והוא רואה שהשומפו נגמר, מה רוב הגברים עושים? ממלאים מים. למה? מה אומר לי? שמע, רב, יש עוד קצת שמפו שם. איזה שקרן. הרי אתה יודע שאשתך תעיף את זה לפח או אמא שלך. מה אתה מבלבל את המוח? רק מה עושה לנו יצר הרע? אומר לך, שמע, תשתמש בזה עוד. כי הוא יודע שאם אתה תשים את זה בפח ותלך להביא עוד שמפו אחר ותחליף, אתה מתחיל לעבוד על המידות שלך. וזה לא מתאים לו. כי אומר הגאון מבילנה, עיקר חיות האדם. תשמעו את המילים. עיקר החיים של האדם. הוא להתחזק תמיד בשבירת המידות. ואם הוא לא עושה את זה, למה לא חיים? קיבלת חיים פרש. מה זה שבירת המידות? מה שלא בא לך. מה שקשה לך. שבור את התאה והשמירת הברית. קשה להם הצניות, פעמיים בשבוע. אין לה כוח לעוזר לאמא. בדיוק היא עשתה את הציפורניים עכשיו. בדיוק היא עשתה את הציפורניים. יש לה אומרת לה, יסמין, את יכולה לבוא לעזור לי עם הכלים? כלים? היית אומרת לי אתמול. לא, היום. הוא אומר בורא עולם, היום! היום בקולו תשמעו, עכשיו אני רוצה לשבור את תשברי את היצר. אבל הרב, אין הרבל. אצל השם יתברך יש מתנות למי ששובר את יצרו.